בוקר טוב. הכנו לכם חביתה וקוסקוס. טוב, איך היה בבריכה? כיף? יופי, אנחנו הכנו לכם חביתה ובשר. אנחנו לא אוכלים בבית כי אנחנו לא קניבלים, בסדר? אז אצלנו האוכל הוא רק צמחוני, נכון שירה? שאת לא אוכלת בשר? לא. יופי. טוב, את מכינה את החביתה? אוהו, אוהו, אוי, זה חביתה. יופי, מצוין. בוקר טוב. מה אתם רואים? טלוויזיה? יופי, איך ישן אילה? את רוצה לגור פה לנצח איתנו? בסדר. מה, את מוכנה לעזוב את אמא שלך בשביל לגור איתנו? כן? טוב. הנה, אני אביא לכם את הנקניקיית טבעול. בבקשה. זה לא מבשר. זה מטבעול, לא אוכלים בעלי חיים. תתני לזה. לא אוכלים חיות מתות, כן? במיוחד לא בבית הזה. נכון, שירה? יפה. לבריאות. אחר כך ניכנס לבריכה. טעים לך הקוסקוס? כן. תאכלי קוסקוס, שירה. חם? תכף זה יתקרר, תכף. לאט לאט.